שלום לכולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה והיא איך ולפי מה צריך האדם לבחור מורה רוחני? בן אדם קם בבוקר, מחליט שהוא רוצה להתפתח רוחנית, רואה שיש הרבה שיטות, הרבה דרכים וכו' וכו', ואז הוא אומר, טוב, לאיזה שיטה אני אלך? אני אלך לבודהיזם, אני אלך ליהדות, אלך לקבלה, לקבלה של לייטמן, אלך לקבלה של אשלג, אלך לקבלה של המקובלים. בן אדם מתלבט באיזה דרך ללכת, איזה מורה רוחני לבחור. פתאום הוא נתקל באליעד, אומר, רגע, המשוגע הזה, הוא באמת משוגע או שהוא מאוד חכם, הוא רק נראה לי משוגע, כי אני בעצמי אולי משוגע. בן אדם בעצם מתלבט איזה מורה רוחני לבחור, והשאלה היא איך בוחרים מורה רוחני. והתשובה הפשוטה היא שמורה רוחני לא בוחרים, כי לא צריך מורה רוחני. העניין הוא, השקר של האדם, הסיבה היא שאנשים נתקעים בשיגעונות שלהם, זה בגלל שהם מחפשים מורה רוחני. מה זה נקרא מחפשים מורה רוחני? הם מחפשים משהו להיאחז בו. בן אדם רוצה שייכות, אומר, אני רוצה לדעת שאני הולך אחרי המורה הזה והזה. השורש של הסבל של כל האנשים בעולם, מכל הסוגים, מכל סוגי הסבל, זה רק בגלל שיש להם אמונה. האמונה זאת המחלה הקשה ביותר שיש בעולם. אמונה זאת מחלה נוראית וקטסטרופלית. עכשיו שימו לב. אם האדם משתמש תמיד בשכל שלו, אז למה הוא צריך לבחור מורה רוחני? הרי בכל מקרה הוא עושה רק את מה שהוא מבין. ואם הוא תמיד, אם האדם תמיד מחפש את האמת והוא מפעיל את השכל שלו, אז למה אתה צריך לבחור מורה רוחני? תשמע מה שאתה שומע. תראה, זה נראה לך הגיוני או לא הגיוני. וזהו, למה אתה צריך לבחור מורה רוחני? מה זה לבחור? לבחור מורה רוחני פירושו להסיר מעצמך אחריות על הבדיקה. אתה אומר, אני לא רוצה לבדוק, עזוב, אני אסמוך עליו. זה הסיבה שאדם תקוע בשיגעונות שלו. מי שרוצה לדעת איזה מורה רוחני לחפש, עכשיו אני אעשה בהפוכה. אתה רוצה לדעת איזה מורה רוחני לחפש? תחפש מורה רוחני כמוני, לא דווקא אותי, כמוני. מישהו שאומר לך, אל תחפש מורה רוחני, תחפש את האמת. המורה הרוחני האמיתי לא אמור ללמד אותך את השיטה שלו. המורה הרוחני האמיתי אמור ללמד אותך איך מגלים את האמת, לתת לך כלים לחיפוש האמת, על ידי שאלות, על ידי התבוננות, על ידי שהוא שואל אותך שאלות מכוונות וכו' וכו'. זה העניין. העניין הוא שהאדם מהצד שלו צריך לשים לו כמטרה, כמודל, הדבר שהוא הולך אחריו זאת האמת. הוא לא הולך אחרי המורה הרוחני. וברגע שאדם הולך רק אחרי האמת, אז ממילא כבר לא שייך לשאול אחרי איזה מורה רוחני ללכת. מה זאת אומרת? אתה הולך ולומד מכל אחד שמחכים אותך במשהו. הרבה פעמים אנשים שואלים אותי, תגיד לי, זה בסדר לקרוא את הספר הזה או לא בסדר? מה זאת אומרת? השאלה הזאת היא לא רלוונטית. אם הדבר הזה גורם לך להיות יותר חכם, אז ברור שכן. כל דבר בעולם שגורם לך להיות יותר חכם, מומלץ בחום. אני לדוגמה נגיד כתבתי ספר, אוקיי? עכשיו, יש אנשים שכתבו כבר דברי השמצה על הספר. אני בעד שכל אחד יקרא את כל דברי השמצה שיש על מה שכתבתי. מבחינתי, אם יש מישהו, לדוגמה, שיקח, יעשה 100 ספרים שמסבירים למה אני טועה בכל מה שאני אומר, אני ממליץ לכולם לקרוא את מה שהוא אומר. כי המטרה היא שהאדם יהיה יותר חכם. אין פה שום מטרה להאמין לי ולא להקשיב לי ולא להסכים איתי. כל מה שאני אומר, הרבה פעמים, אני אומר דברים הפוכים ממה שאני בכלל חושב. אני חושב משהו מסוים, ואני אומר את ההפך. למה אני אומר את ההפך? כי אני רוצה שאדם יפעיל את השכל שלו, שאדם יתחיל להתבונן. אני כעיקרון בכלל, תמיד אומר הפוך ממה שהבן אדם חושב. מי שרוצה לדעת עד כמה אני שונה ממנו, זה יותר פשוט מה שנדמה. כל מה שהוא חושב, אני חושב הפוך, בלי לבדוק בכלל. תבדוק מה אתה חושב, אני חושב הפוך. ואני גם יוכיח לך שאתה טועה ושאני צודק. ואם תחשב ותחשוב הפוך, אז אני עוד פעם חושב הפוך ממך, ואני אוכיח לך שדווקא ההפך הוא הנכון. הרעיון הבסיסי בתפיסת האחדות, כולם צודקים באותה מידה, אבל לא מתוך אמונה שכולם צודקים באותה מידה. ברמה הלוגית השכלית, מצד האמת כולם צודקים. כשאנחנו מצמצמים את השכל, אז אנחנו רואים זה נכון וזה לא נכון, אבל ברמה הלוגית האמיתית, כולם צודקים באותה מידה תמיד. וכאשר האדם מבין את זה בשכל שלו, אז הוא גם חווה את זה, אז הוא גם בעצם חווה חוויה של אחדות. הוא לא נאחז באיזה משהו, הוא גם חווה חוויה של אחדות. ולכן מה שאני תמיד עושה, זה כעיקרון, כאשר בן אדם שואל שאלה,
אני תמיד תפקידי לבדוק, אוקיי, מה הוא רוצה לשמוע, מה נראה לו יותר הגיוני, ולהגיד לו הפוך. למה? כדי שהוא יבין לעקור את האחיזה שלו, שהוא חושב שרק זה נכון. אתה חושב שהדתיים טובים, אני אגיד לך שהם רעים. אתה חושב שהם רעים, אני אגיד לך שהם טובים. זה לא משנה. אתה חושב שיש אלוהים, אני אוכיח לך שאין. אתה חושב שאין, אני אוכיח לך שאין. זה לא משנה בכלל. הרעיון הוא שבסופו של התהליך, האדם צריך לקבל שכל, ולכן, מורה רוחני לא צריך אותו בכלל. למה אתה צריך מורה רוחני? אתה צריך ללכת למקום שבו אתה הכי מתעורר ברמה המחשבתית. ויש כאלה שיגידו, כן, מה עם הרמה הרגשית? בסדר, הרמה הרגשית הזאת, אני חדד את העניין. בסופו של התהליך, הדבר היחיד, היחיד שחשוב זה מה אתה מרגיש. מה זה משנה, מה אתה חושב? אמת, שקר, מה זה משנה? טוב לך, מה אכפת לך אם אתה באמת או בשקר? העניין הוא שאין שום אפשרות בעולם להרגיש טוב בלב עד שאתה לא חושב נכון בשכל. אין אפשרות, מה לעשות? רבים וטובים ניסו להרגיש טוב בלב, אבל זה לא עובד, אין אפשרות. הדרך היחידה, רבי נחמן אמר, איך המשנה למלך מצא את בת המלך, איך הוא הוציא אותה מהמבצר שבו היא הייתה? רבי נחמן אמר, כי צריך לשום שכל כדי להוציא. אתה רוצה להוציא את בת המלך, אתה צריך שכל. ההבנה של המציאות היא זו שיוצרת אצלך את החוויה הרגשית הטובה. אתה רוצה להרגיש טוב? מושלם. זה הכי חשוב. מה אכפת לי אם אתה חושב נכון או לא נכון? אבל הדרך היחידה להרגיש טוב זה על זה שאתה חושב נכון. ולכן האדם צריך לא לחפש מורה רוחני. אם אתה מחפש מורה רוחני, בעצם אתה מחפש מישהו שיגיד לך מה לעשות, מישהו שיגיד לך איך לחשוב, מישהו שיגיד לך במה להאמין, ואז מובטח לך שאתה תסבול. המורה הרוחני היחיד שאתה צריך לחפש אותו זה את האמת האובייקטיבית. אתה צריך לשאול את עצמך, האם יש אמת אובייקטיבית ואיך אני מגיע אליה? ולברר את כל הדברים שבעולם, לנסות למצוא אמת אובייקטיבית, לנסות פעם אחת להבין את המציאות כפי מה שהיא. כי אנשים פה, יש להם אמונות מכף רגל ועד ראש. כשאני אומר אמונות, יש הרבה אנשים, מה זאת אומרת אמונות? אני אין לי אמונות, אני משתמש בשכל שלי. מה שהאדם לא קולט, שגם שימוש בשכל הוא אמונה. למה גם שימוש בשכל? בשכל, למה גם השכל זה נקרא אמונה? כי אתה מאמין שמה שהשכל שלך אומר לך זה נכון, אולי זה לא נכון, אולי כל מה שהוא, אולי כל בני האדם בעולם חולים במחלה מאוד רצינית שקוראים למחלת השכל, ושכל מה שהשכל אומר לך לעשות זה בכלל הדבר הרע ביותר. יש הרבה אנשים שכשאתה אומר להם משהו, אומרים לך, אני יש לי אמת פנימית. מי אמר לך שהאמת הפנימית שלך היא נכונה? אולי בתוכך בכלל מתגורר לשטן, וכל מה שאתה מקשיב, אתה בכלל מקשיב לשטן. אנשים פה יש להם אמונות מכף רגל ועד ראש, וכולם מאמינים כל הזמן. כי אף אחד לא מגיע למוחלט. מה זאת אומרת למוחלט? כל אחד אומר, כי כל דעה ודעה של בן אדם בעולם אולי לא נכון, אולי ההפך, אולי השכל כולו טועה, אולי כולם טועים. יכול להיות שכולם טועים. וכל זמן שהאדם לא מגיע לנקודת ההבנה שבה לא יכול להיות שטועים, למה לא יכול להיות שטועים? כי גם ההפך של המחשבה הוא זהה למחשבה עצה. זו מילה כבר לא שאך טועים, כי גם ההפך זהה לעצמו. שזה משהו שמי שיחפש את האמת בסוף יגיע אליו ואז יביא, oh, עכשיו הבנתי מה זה נקרא אמת אובייקטיבית. זה אמת שגם ההפך שלה הוא זהה לעצמה. אבל הרעיון הוא שהאמונה, כולם מלאים פה באמונה, גם אנשי השכל, גם המדענים, שהם אומרים, אנחנו חס וחלית, אנחנו לא מאמינים, אנחנו בודקים. בודקים איזה בודקים? אתם מאמינים לעצמכם את הפרגל ועד ראש. קודם כל, יש להם מלא שקרים לוגיים ברמת החשיבה שלהם, כן? שהם לדוגמה מניחים שלפני איקס זמן, לדוגמה, נגיד ניקח את נושא מהירות האור. נגיד ניקח את מהירות האור. אז מניחים שהעולם הוא בין איקס שנים לפי מהירות האור שהגיע מהכוכב האור וכו' וכו'. ונניח שלא הסברתי את זה נכון, זה לא משנה. הרעיון הוא פשוט, הם מניחים שחוקי הפיזיקה היום וחוקי הפיזיקה לפני 1,000 שנה היו באותו חוקי פיזיקה. מי אמר? לא 1,000 שנה, נגיד 10,000 שנה ניקח, אוקיי? מי אמר לך שמהירות האור לפני 10,000 שנה אותו הייתה אותו מהירות האור? מי אמר לך שחוקי הפיזיקה היו אותם חוקי פיזיקה? כל שכן מכאן בחומר, כאשר אתה יודע מראש שחוקי הפיזיקה הם לא קיימים רצף זמן מסופי, אתה יודע שהם נוצרו איכשהו אחרי המפץ הגדול. אז אם אתה יודע שהם נוצרו איכשהו אחרי המפץ הגדול, זאת אומרת שאתה מבין שיכול להיות שהם לא באמת תמיד היו כפי מה שהם היום, אז איך אתה יודע להחליט מתי הם התחילו? ואם אתה לא יודע מתי חוקי הפיזיקה התחילו, אז לפי מה חישבת את גיל העולם? הרי את גיל העולם אתה מחשב מתוך זה שאתה אומר שחוקי הפיזיקה היו. אבל איך אתה יודע? אולי לפני איקס זמן חוקי הפיזיקה היו אחרים.
בכל מקרה, שזה סתם דוגמה לכיוון חשיבתי לא נכון של המדע, אני לא אומר שהוא טועה, אני אומר שהצורת חשיבה היא לא מדויקת. ונניח שהשכל שלך אומר לך משהו, אז אתה מאמין לשכל, מי אמר שמה שהשכל אומר זה נכון, למה שהשכל אומר זה לא נכון? אמרתי, אני עכשיו אחדד יותר מזה, השכל הוא סוג של מחלה. עובדה שהוא זה שגורם לאדם לסבול, הרי אם לא היה לאדם שכל, אתה לא סובל, אין שכל, אין דאגות. זאת אומרת שהאדם, עכשיו, והאדם כל כך טיפש, בני האדם עם החיה כל כך טיפשה, שהם גם חושבים שהם החיה הכי חכמה. אומרים, תראה, אנחנו עושים, אנחנו בונים, וזה, הוא עשה בעלי חיים, הם לא חכמים כמונו. הדומם, הדברים הדוממים, העצים, האדמה, הם לא, אין להם בכלל שכל, הם לא עושים כלום. אולי הם כל כך חכמים שהם לא עושים כלום. מה אתה החלטת? זה שמישהו לא עושה כלום, זאת אומרת שהוא לא חכם, אולי הוא כל כך חכם שהוא לא עושה שום דבר. ולכן בני האדם הם חיה אומללה, כי הם כאילו גם, זה כמו היהודים שהם חושבים שהם העם הנבחר והם סובלים כל כך הרבה בגלל השיגעון שלהם, גם בני האדם. הם חושבים שהם החיה החכמה ביותר בעולם וכאן הם סובלים, כי השכל הוא מחלה מאוד רצינית. והדרך היחידה לרפא את מחלת השכל זה על ידי שהם משתמשים בו עד הסוף, כי לזרוק את השכל אין דבר כזה, אתה לא באמת יכול לזרוק את השכל, השכל תמיד, אף אחד לא יכול לזרוק את השכל. שכל אחד ינסה שיבדוק אם הוא יכול להיות משוגע, אי אפשר, אתה לא באמת יכול להיות משוגע, כי גם כדי להיות משוגע בשביל זה אתה צריך שכל, זה כמו הברסלבים שאומרים רבי נחמן אמר לזרוק את השכל, כן, אז מה הם עושים? הם משתגעים, אתה שואל אותו שאלה, אומר לך עזוב, אני בלי שכל, רבי נחמן אמר בלי שכל, אבל הם לא קולטים שהם משקרים את עצמם, כי בלי שכל שלהם זה בעצם זה עצמו שימוש בשכל, אתה אומר, השכל שלי אומר לי לשמוע לרבי נחמן שאמר לזרוק את השכל, אז בעצם לא זרקת את השכל, אתה עדיין מקשיב לשכל של עצמך. וזה הרעיון, בכל מקרה הדרך היחידה לזרוק את השכל זה על ידי שאתה משתמש בו עד הסוף, רבי נחמן אמר, אם תשתמש בשכל עד הסוף, אז אתה בעצם תזרוק אותו ותגיע למה שיש מעבר אליו, שזה בעצם הדבר המוחלט, ההבנה המוחלטת של אחדות ההפכים. ובסיכומו של דבר, איך למצוא מורה רוחני? תשובה, אל תחפש מורה רוחני, תעזוב אותך מלחפש מורה רוחני, לא חסרים שקרים בעולם, אל תחפש עוד שקר נוסף, תחפש את האמת, בכל דבר ודבר תשאל את עצמך מה האמת, ואל תאחז בשום דבר, תלמד את כל הדברים בעולם, אבל בתנאי אחד, שאתה מחפש את האמת ולא אומר לי שום דבר בעולם. ואדרבה, אני מעודד כל אחד ואחד, שכל מה שאני אומר, שנסה להוכיח שזה לא נכון, לא מתוך רצון להיות צודק, לא מתוך רצון להוכיח שאני משקר, אלא מתוך רצון להבין מה האמת. אדרבה, צא מנקודת הנחה שאולי אני טועה ותבדוק את מה שאני אומר אם זה נכון או לא. כי בסופו של דבר, מי שיבדוק את כל מה שאני אומר אם אני טועה או לא, בסופו של דבר מה הוא יגלה? הוא יגלה שני דברים. הוא יגלה שכל מה שאני אומר זה שקר וטעות, אבל הוא יגלה שמה שאני באמת מתכוון לומר זה האמת. הלוגיקה היא פשוטה. כל מה שאני אומר זה גם אמת, אבל גם שקר. למה זה שקר? למה זה אמת? כי זה אמת, עובדה, אני מסביר דברים הגיוניים, אבל למה זה שקר? כי מצד האמת הכל אחד. מי? מה זאת אומרת הכל אחד? פירושו שגם ההפך של מה שאני אומר, גם הוא אמת בדיוק כמו מה שאני אומר. וברגע שאדם מחפש את האמת בכל דבר, לדוגמה שאני אומר, שהוא בודק מה האמת, זה נכון או לא נכון, זה נכון או לא נכון, בסופו של תהליך הוא יגלה שכל מה שאני אומר זה נכון, אבל גם ההפך של כל מה שאני אומר זה לא נכון, זה גם נכון. אז במילה הוא מגיע לשכל של האחדות ומבין שהכל אחד. ולסיכום, המורה הרוחני היחיד בעולם שלא צריך הסמכה מאף אחד, זאת האמת. כי הרבה פעמים אנשים שואלים, מי הסמיך אותך? סתם אנשים טומטומים שואלים, לפי איזה שיטה אתה מדבר, מי הסמיך אותך? עכשיו, למה זה שאלה מטומטמת? נגיד שאתה אומר, מי הסמיך אותי? אלוהים. אז מה? אז אני יותר טוב. ומי הסמיך את אלוהים? מי אמר שבכלל אלוהים מוסמך? אולי אלוהים הוא גם משוגע. מה, זה שהוא, נגיד שהוא חכם. אז זה שהוא אומר שהוא חכם, זה אומר שהוא לא יכול לטעות. נגיד שאלוהים עצמו אומר, כמו היהודים, אומרים, אנחנו שמענו שאלוהים אמר שמשה יוביל אותנו. אלוהים אמר להקשיב למשה. אבל נניח שאלוהים אמר לך להקשיב למשה. אבל מי הסמיך את אלוהים? מי הסמיך אותו? מי אמר? אולי אלוהים הוא איזה מניאק רשע שמנסה להתעלל בך. אולי אתה צריך להפעיל את השכל שלך וכל מה שאלוהים אומר לעשות בך לפוך, כי אלוהים מנסה להתעלל בך כל הזמן. מבחינה סטטיסטית, אלוהים בדרך כלל עושה רע, לא עושה טוב. כולם פה לא מאושרים, זה לא שרובם מאושרים, זאת אומרת, זה אלוהים טוב, רובם לא מאושרים. בכל מקרה, גם את אלוהים אף אחד לא הסמיך, אז גם אם אלוהים מדבר איתך, אז מה אם הוא מדבר איתך? תבדוק, מי אומר שמה שהוא אומר זה נכון? למה שהוא אומר זה לא נכון? מי הסמיך אותו?
בשורה התחתונה, שכל אחד יחפש את אותה אמת שלא צריך הסמכה. דיינו שאדם יחפש להגיע לאמת כזאת, שלא יהיה לו שום שאלה אם זה נכון או לא נכון, כי גם ההפך שלה הוא נכון, ועל ידי זה האדם חי חיים טובים באמת. תודה.